הנה זה מגיע, הנה זה בא, כל הטוב לעולמי. הנה זה בכך, כן, זה מגיע, כל השפע בשבילי. זה מגיע, זה עולה, זה ממלא בכל ברות, מכל כיוון לאדמה, כל שפע אשמחות. הנה זה מגיע, וזה גדל, הנה זה מגיע, להתפעל. קדימה פה, קדימה שם, בכל כיוון הטוב מוגשם. הנה זה מגיע פה לעולם, בטוב החיים אני קם. הנה זה מגיע, הנה זה פה, הנה זה מגיע, כל הטוב למענו. הנה זה מגיע, כך לעולם ובשפע החיים אני קם. הנה זה גדל, מתמלא בכל שמחות, הנה זה מאיר על האדמה הזאת. הנה זה גדל בכל רגע רק טוב, זה מתמלא על העולם וקדימה לאור. הנה זה מגיע, הנה זה כבר פה, מתמלא על העולם, מתמלא למענו. הנה זה מגיע, המתמלאים הברכות לכל העולם, רק נראה באור שמחות. הנה זה מגיע, הנה זה כאן לי שפע של טוב, קדימה הכל מוכן. הנה זה עולה על האדמה הזו בכל יופי החיים, מתמלא למענו. זה מגיע, זה מורגש, הנה האור, הנה ממש. זה מגיע בשלווה, זה מאיר בכל העולמים חדש. זה מגיע, זה מאיר בכל רחוב, בכל העיר. הצלחה וגם חירות, שפע של חיים, ברכה ואור ומשמעות. זה מגיע, זה ממלא, זה מגיע באור הרבה. זה מגיע כך לעולם, והנה באור החיים אני קם. זה מגיע לכל גופי, זה ממלא בטוב את עולמי. זה משאיר את כולי ברכות, והנה מתמלא בטוב כל הבריאה הזו. זה מגיע כך ממש, זה אדיר כן וזה מורגש. זה ממלא בגופי שמחה, הנה זה מגיע, הנה זה בא, בגדולה באור חיים. הנה מגיע, הנה מדהים, זה ממלא לכל גופי, שפע עשייה לכל נפשי. זה ממלא בעולם, זה ממלא כך את כולם. זה משאיר על פני האדמה, מכל כיוון השפע, הנה זה בא. זה גדל בכל גופי, זה ממלא את נשמתי, כולם רוצים רק בטובתי, וכולם שמחים להיות סביבי. זה מגיע כך לעולם, זה ממלא באור כך לכולם, מכל כיוון יופי ושמחה, לעולם באהבה. קדימה פה, קדימה שם, בכל כיוון יופי ושמחה, על העולם באהבה.